באמת צריך לחשוב שזה לא בעיה. זה אפילו מאמץ הפוך. אתה מתאמץ לשכוח את מה שאתה יודע כדי לחשוב שיש בעיה. אתה צריך לשכנע את עצמך שזאת בעיה, במרכאות. אם אני לא הייתי אמיץ, לא היה לי מספיק כוח נפשי, אם לא היה לי מספיק כוח נפשי, לא הייתי מסוגל לשכנע את עצמי שצריך לאכול. מבינה? אבל יש לי כוח נפשי מאוד חזק, שכשאני רעב, אני מסוגל לשכנע את עצמי שכדאי לאכול. למרות שאני יודע שעוד כמה שעות אני ארעב עוד פעם, ובסוף אני ארעב בכל מקרה. מבינה? זה צריך הרבה כוח. חשבת, אתם מבינים מה אני אומר? אה? מה? מה? אני אומר כזה דבר. ללכת לאכול, זה נראה לך טבעי. אתה רעב. תאכל, לא? אז אני מסביר לך שזה קצת יותר קשה. כי אני צריך כאילו לשכנע את עצמי שלאכול זה טוב. למה שאני אוכל? מה העניין? בכל מקרה עוד כמה שעות אני רעב עוד פעם, ובכל מקרה בסוף אני מת בכל מקרה, ובכל מקרה זה גם לא משלם. אז בשביל מה להתאמץ לאכול? מה התכלית בזה? אז אני מתאמץ להגיד לעצמי, לא, לא, זה בסדר, תשכח שהכל לך, תחשוב, לא, אתה כרגע רעב, לך תאכל, אה, טוב, הולך לבוא. מבינה? צריך כמה שלך כאילו קשה, נגיד שאת רעבה, ואת לא מסוגלת לא לאכול. לא מסוגלת, לא יכולה, חייבת לאכול. כמה שזה כאילו, ואני אומר לך, מה אכפת לך? אז את רעבה, מה אכפת לך? את לא מסוגלת. כמה שזה קשה לך לחשוב שזה אחד. אז לי כאילו קשה, כי זה לא באמת קשה, כי אין לי מה להתאמץ. כי זה לא באמת קשה, אז אתה אוכל, כאילו גם זה צורה. אפשר גם ליהנות מהאוכל. כן, אפשר אפילו ליהנות, אני רוצה שיהיה דווקא ככה. אתה נמצא עם החולצות הצהובות, אז אני אומר, אתה רוצה לחולצה הזאת, לא איזו. פה שפוך. אבל אני אומר, זה רבי נחמן אמר, רבי נחמן אמר, רבי נחמן אמר, יש רצו ושוב. הוא אמר, העבודת השם שלכם זה להיות ברצו. העבודת השם שלי זה להיות ברשוב. מה זאת אומרת? אתם מנסים להיות רוחניים, אני מנסה להיות גשמי. אתם מנסים להבין שאין בעיה, אני מנסה להבין שיש בעיה. כמה שקשה לך לשכוח שזה, שיש, כמה שקשה לך להתנתק מהבעיה, לי קשה להבין שיש בעיה. אבל זה לא מדויק, כי כשאתה מספיק חכם, אז שניהם לא קשים לך. כי זה קורה מעצמו, מהיבט מסוים. כי הרצון של אלוהים נוצר מעצמו. זה כמו שיש בגרופי הזה, יש בתום וג'ר, יש דמות שקוראים לה דרופי. אז הוא שם מצייר את כל, הוא כזה הולך ללוח, עושה צ'וק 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 צ'וק, הוא כאילו מסמן מספרים, אז הוא מעביר את הצבע, וכאילו איכשהו הוא עושה ככה עם הצבע, פתאום מצא עולם של תום וג'רי. אז הוא אומר להם, אתם חושבים שזה היה כל כך קל? זה היה הרבה יותר קל מזה. נכון. גם אם אתה חושב שזה קל, זה עוד יותר קל מזה. אוקיי, דברי. אוקיי, מכל מה שנאמר, אז בעצם אתה רוצה להביא את הבן אדם להבנה שאין בכלל שהוא... לא באמת רוצה, אתה לך את האופציה. אתה לא רוצה, אתה נותן את האופציה. רוצה את שאלה פה זה טוב. מבחינתך אין בעיה אפילו שהוא בבעיה. כן, וגם צורה, יש צורה שאתה בבעיה, וגם בסדר. וכל מה שניתן לתת לו לאדם זה עצות מסוימות שיזכחו אותו ואת המחשבה שלו ויקרבו אותו מה שיותר לאמת ול... אני אדייק לאמת המוחלטת. המוחלטת. כי אתה לא מתקרב לאמת. אם יש שולחן וזאת האמת, אתה לא מתקרב לזה. אתה מתקרב למוחלט שלו. לא, אני מתקרב למוחלט. כי באפשרי אתה מתרחק מהאפשרי. כן. אתה מאפשרי הופך להיות מחויב, זה הרעיון של האפשרי במחויב. אתה מתרחק מאפשרי, אבל כל המטרה שלנו היא להבין שיש את כל האפשרויות ב... לא, אתה מפסיק להזדהות עם כל דבר אפשרי, אז זה גם אפשרי שאין פה שולחן, ואז אתה לא רואה את השולחן. כן, כן. זה הדרך המחויב, שבמחויב בעצם אין לך שאלה, אם זה שולחן או אין שולחן, זה אותו דבר. כי כשהכל אפשרי, אז זה כבר לא אכפת לך אם יש או אין. יש שולחן, אין שולחן. עכשיו אני קודם צריכה להבין, שזה גם יש וגם אין. זה אותו חצר. לא צריכה את יכולה. לא צריכה את יכולה. זה העניין של הזיכוך. אנשים משוכנעים, כאילו אם מישהו שנגיד לא שומע את השפה שלנו, או לא יתעסק, ויכנס לחדר, ואני אגיד לו, אתה חושב שיש פה שולחן, עכשיו שאני מפרעת לגמרי. אבל מישהו אחר שמתחיל להסתכח ואומר, אוקיי, זה לא מחויב שיש פה שולחן, או לא מחויב שיהיה ככה, אז זה הסתכחות, זה מתקרב למחויב
עכשיו מחויב, אין בו בכלל שאלה אם זה כן קיים, לא קיים, למה? רק קיים, רק ככל אפשרי שם. כי מה מחויב? כלום לא מחויב. שום דבר לא מחויב, אין שאלה. איך אתה יכול לשאול שאלה אם שום דבר לא מחויב? אוקיי, תמשיכי. לא, אז אני רק אוסיף, אתה לא מתקרב לאמת היחסית. האמת היחסית, הדבר האחרון שאכפת לך בחיים זה מה האמת היחסית. כאילו, האמת היא שיש בעיה. זו בעיה שלך, שאתה איש אמת יסבול. נגיד שבן אדם אומר, מה זאת אומרת? אבל יש לי בעיה. אבל זאת האמת. אתה יודע למה אתה סובל? כי אתה איש אמת. בגלל שאתה איש אמת, ואתה אומר את האמת שיש לך בעיה, לכן אתה סובל. האמת אפשרית. כן, אתה מזדהה עם האמת אפשרית. אני אומר, לא, אני לא, אני מתכחש, אתה איש אמת, אני איש שקר. מה דבר יש בעיה? אני אומר, אין. תוכיח. אז אני נאחז באמת המחויבת, והוא נאחז באמת האפשרית. וכמו שיש בה יכול להיות באותה עמידה שההפך שלו בכלל לא הבעיה. למישהו זה בעיה משהו מסוים, למישהו אחר זה פתרון. זה ממש ככה, אפשר בכל דבר לראות את זה. ואחר פי זה לא מחויב. כן, ואף על פי כן, ביום יום, מישהו שהוא באמת מבין את הדברים האלה, הוא לא באמת אומר אין בעיה. הוא הולך לרופא אם צריך. לא, לא רק זה, הוא לא באמת, הוא אפילו לא חושב על זה שאין בעיה. מבחינתו יש בעיה. יש בעיה וצריך לפתור אותה. אבל, כאילו, הוא לא מנסה לברוח לאחדות. כאילו, אחרי שהבנת שאין בעיה, עכשיו אתה רק בבעיות. עכשיו יש לך בעיות ופתרונות ומלא דברים. כן, אבל זה ממקום אחר שלא מזדהה בעצם עם ה... שמזדהה. כן, אבל בתוכו יש לו את ה... הוא אפילו לא מחפש את זה. זה כאילו שם. זה קיים פשוט. זה עובד. זה מה שעובד כרגע. אני יכולה, אני צריכה ללכת לרופא, אני אוכלת, אני אוכלת. אבל אין לי שום קונפליקט כבר. אין לי כבר חיפוש פנימי. אין לי כבר חיפוש להבין מי אני, מה אני. כאילו... יש את העניינים הטכניים שאני צריכה להתמודד איתם ביום יום. אבל כבר הקטע, יש אלוהים, אין אלוהים, מי הם מי, מה אני, לא אני חי, אני צריכה לדאוג לסחר דירה, לאוכל אני אדאג, כי אני דואגת, זה ההוויה. אבל לא ממקום של אני מוטרדת, או בחרדה, או בחיפוש של איזה דרך מסוימת שתביא לי את האור. אתה לא מחפש את האושר, אתה יודעת איזה דבר כדור, זה לא מחפש את האושר? נגיד שאתה מתעללים בך ואתה לא מחפש את האושר. תחשבי, זה הכי מתעללים בך, הכי רע לך ואתה לא מחפש את האושר. מה אתה? אז אני מבינה שזה רק מתרחב ומתרחב ומתרחב. ככל שמקבלים את השכל הנוכחי ועושים כן את הזיכוך של האפשרי וכולי, אז נמצאים יותר ויותר במקום שלא שואל. עדיין, עד שנמצאים שם לגמרי, כאילו, כי גם לי יש עדיין את הנפילות, שזה לעתים דרך או כל דבר, אז זה כל כך עוצמתי, כי זה עוד נקודה של זיכוך. אפילו תזמי לב, נגיד היא הגדיר את זה כנפילות, יכול להגדיר את זה כמצבים. מהצד של הנפרדות זה נפילות, מהצד של האחדות זה מצבים. מהצד שאין שאלה, מה אכפת לי שיש לי נפילות? לא, אני... מהצד שיש שאלה, אבל יש לי נפילות, נפילות. בעצם זה כאילו, זה בדיוק לא דבר. נגיד שאתה אומר, למה אני היום בדיכאון? מה הבעיה בזה? כאילו, מהצד שאתה בנפרדות, אתה יודע, יש לי לפעמים, אני לפעמים בדיכאון. מצד שבח, דוד עושה לי בדיכאון, מה הבעיה? כאילו, איפה פה הבעיה? לי קיים, יש לי רצון, אני בדיכאון, מה הבעיה בזה? כי אין לך בעיה בשום דבר. כשאין לך בעיה עם שום דבר, אז גם אין לך בעיה עם זה שאתה קיים, ואין לך בעיה עם זה שיש לך רצון, ואין לך בעיה עם זה שאתה בדיכאון. תני את הסיכום שלך. משלי להאמין שאתה... אני לא. הייתי קשה לך להאמין, אז לא. שיש הבעיה... אז לא, אז לא. לא, יש הבעיה כזאת, זה ברור, כי יש את כל הצורות. יש את כל הצורות, נכון שיש את כל הצורות? זה פשוט רובה את עצמה, כי אתה עובד, בן אדם שעובד את עצמו, הוא לא, הוא יודע, כל האפשרויות פתוחות וכל מה שבא זה בסדר. אתה חושבי שאתה כמו אלוהים, אין הבדל. כן. כל מה ש... זה מין צורה כזו אולי של כמו, אם אני יכולה להזדהות עם משהו בה, זה כמו איזה ילד שחי. פשוט בתור ילד בין... כמו שהמבוגרים תופסים ילד שחי. כי ילד שהוא חי יש לו מלא בעיות. כמו שאנחנו מדמיינים ילד שחי. אוקיי. ואז אם הילד לקחו לו את הצעצוע, זה לא בסדר. וזה בסדר שזה לא בסדר. כאילו זה... אפ...
אפילו זה, מה שלא בסדר, זה בסדר. אל תחזי בילד, לא על הילד. ההוא שלא נמצא, בוא נדבר על ההוא שלא נמצא. מבחינת לא תיקח לו, תביא לו, הוא לא נמצא. אבל הוא גם נמצא. כן, נהיה את הסיכום שלך. מצב שהכל בסדר. אם לא בסדר, אם לא בסדר. גם לא בסדר, זה גם בסדר. למה? למה? למה זה בסדר? כאילו... שום דבר לא פוגע בך. למה? למה זה בסדר? למה הכל בסדר? שאתה רואה הכל... הכל שווה. אבל למה? למה? למה אני רואה? למה רואים הכל שווה? כן, למה? תראו, ככה אני עדיין מבין עוד הרבה. אני פשוט שואל, נו למה באמת? למה? אם היית? תחשבי. אין פה שאלות, כי זה...